החשיבות של הערב הזה, של המפגש הזה, בשונה ממקומות אחרים, הוא תוכן שאומר שהמאבק לחולל את השינוי הוא בהכרח יהודי ערבי, פלסטיני ישראלי, ואין דרך אחרת. אתה בא ומדבר על 50 שנות כיבוש, אז אומרים לך, מה הכיבוש? למה 50? ואני חושב שזאת שאלה לגיטימית, אבל צריך להתמודד איתה בשקיפות, בגילוי לב ובאומץ. ב-9 למרץ 2009 נפטרה אמי עזיזה רחמה אללה. כמה חודשים לפני מותה, שמעתי אותה קוראת לי. היא הסתכלה עליי והתחננה. מוחמד, בני, קח אותי אל ביתי כדי שאמות בו. נדהמתי. אנחנו חיים בבית הזה בכפר כבול כבר 50 שנה. הזכרתי לה את זה, אבל היא עמדה על בקשתה. נסענו במכונתי הקטנה אל היישוב יעד בגוש משגב, שנבנה על גבול חרבות כפר מיער. מצאנו קוצים, אבנים, בית כפרות. אמי הסתכלה בעצב ואמרה בקול חלש, תחזיר אותי אל מיטתי. הייתי בן 7 בשנת 48. ראיתי את אבני הבית שלנו מפוזרים. ראיתי עץ הרימון. ראיתי את בדר המים שבני הבית. ראיתי את הסברס של הדבר. אוגוסט 1929. שבועות או סופי שבוע של פרעות בכל רחבי הארץ. מאות יהודים ופלסטינים נרצחים, לא רק יהודים נרצחו, כמעט אותו מספר. העיר גואשת, והרחוב של אמא נחלק לחצי. חצי הרחוב הלך לבית של דודי, מאוד מכובד על המקומיים ועל המנדט הבריטי, אמרו, בו לא ייגעו, הוא מכובד. וחצי הרחוב הלך לבית של סבא, אמרו, כשיש ליהודים צרות הולכים לבית של הרב, שיתפלל שיהיה משהו. והרחוב לוהט, ואום שקר תופסת את שקר ואומרת לו, תלך לשדות, הייתה תקופת הבציר, והזקן היה בגפנים, תביא את הזקן שלך הביתה. הילד רץ לכרמים מחוץ לעיר והביא אותו הביתה, היא העמידה אותו בפתח הבית ואמרה לו, אתה לא תיתן לאף אחד לגעת ביהודים שלי. בתום השעתיים האלה, 20 וכמה אנשים שהלכו לבית של דודי נטבחו ונשחטו, וכל אלה שהיו בבית של סבא, כולל אמא, אבו שקר ואום שקר הצילו אותם. הפורים הגיעו וכמעט קטעו לו את הרגל והוא לא זז. אמר, אתם לא תיגעו בהם, זאת המשפחה שלי. שביום אחד, באוגוסט 1929, נהייתה לנו סבתא פלסטינית. כי היא נתנה חיים לאימא, ואימא נתנה חיים לנו, ולכן אנחנו כאן. נרטיב עתידי כלשהו, משותף, יכול להיות אפשרי רק בתנאי שזיכרונות לא נמחקים. לא יהיה נרטיב משותף כלשהו, שצד אחד או צד שני צריך לוותר על רגשותיו ועל זיכרונותיו ועל העצמיות שלו. ואין עצמיות ללא זיכרון. יהיה אשר יהיה הפתרון או הפתרונות אשר ינבעו מן הסיפר, נרטיב הוא סיפר, מן הסיפר החדש, שאולי כאן אנחנו רוקמים את היסודות שלו, הוא לא יהיה, אלה לא יהיו פתרונות של תיקון עוול על ידי עוולה חדשה. Why people are so fearful? I know that they have a good reason to be fearful in Israel. But look at Haifa.
Why cannot Haifa be the alternative narrative? I am here because I wanted to challenge myself and challenge you to get out of the room and talk to the people who are still occupied by the fear story and manipulated by the fear mongers among us. So the alternative narrative is us taking down, unpacking the dominant narratives that were imposed on us about each other and building new narratives. And this is my recommendation for feminist inclusive political activism. החשיבות של היום הזה עבורי היא מתוך הכרה שבכל ימות השנה אני פועלת למען חברה משותפת. הקמתי את הגן הדו-לשוני בחיפה, אני פועלת כחלק מהקהילה היהודית הערבית משותפת. ואנחנו הרי יצרנו מצב שהילדים שלנו עושים את זה. הם מציינים ביחד את החגים, הם מציינים ביחד גם את היום הזה. הם עומדים וחווים ביחד את הצפירות. והם מדברים על הכאב והקרבה והשאיפה לשלום של שני העמים. הדרך של השאלה שאנחנו העמדנו היום, אנחנו התגלגלנו עם הרעיון הזה חודשים. איך אפשר לבנות אלטרנטיבה? איך אפשר לבנות עתיד משותף? ונאמר כבר שהעתיד המשותף הוא לא יכול להיות המשך של העבר, אלא התמודדות עם העבר. תלמיד אחד שאל אותי, אני רואה שאתה אוהב את המקום מאוד, והמקום הוא יפה. האם אתה חולם או רוצה להרוס את יעל ולבנות מער במקומה? אמרתי לו, אני מעם שהוא בנה את העיר בגדד, ואת העיר קהיר, ואת העיר רמלה, ואת העיר קרוואן. אנחנו עם שבונים ולא הורסים. מההתחלה הזאת של אדם לאדם, של אימא ואום שקר ומוחמד עלי ויעד, משם אפשר להתחיל.